שלום, טליה, מה שלומך, יקרה שלי? שלום וברכה, אביגיל. איך את? אביגיל בכורה. רגע, אני אציג את עצמי, כי כולם כבר מכירים אותך, ואני מבינה ששאלו מי אני. נכון, לגמרי. אז, אנשים שאלו, מי זאת האישה החכמה הזאת? קודם כל, תודה רבה לקהל העוקבים שלך, שנהנה מהפודקאסטים הקודמים. תודה באמת רבה. היו מרניני לב, והם עוד לא קיבלו את השלישי. נכון, הם לא קיבלו את רק השלישי. שניים עלו לאוויר מתוך 3. לפני יומיים עלה השני. כן, מקסים, פשוט מקסים. כן. אני, לפני שאני מציגה את עצמי, אני אגיד שהסדרה של הפודקאסטים האלה, שאנחנו הולכות לעשות עכשיו, נוגעות במהות האני שלי. נכון לגמרי. אני אחות, כפי שאת יודעת, אחות בחירה, שנים עבדתי במיון בתל השומר, עסקתי שנים במה שנקרא בחיים ומוות, ברמה הכי בסיסית שלהם. לגמרי, לגמרי. והפודקאסט של היום ככה שואב אותי בדיוק למקום הזה, של מהות הכאב, מחלה ומשמעותה. אני כאיש מקצוע אף פעם לא ראיתי את הדברים בצורה הזאת שאת תביא אותם, ובטח, איך אומרים אצלנו בשכונה, תעיפי את הסכך פה לאנשים. אני מקווה. אבל מבחינתי כאב ומחלה, זה כאב ומחלה, זה אם יש לך פנקריאטיטיס, יש לך דלקת בלבלב, אם יש לך אקיוט אמאי, מה שנקרא רותם שריר הלב חולה, נקודה. ואז את באה ומפילה את כל הבניין הזה, ואומרת, יש קשרים שאת לא רואה אותם בעין המקצועית שלך, וזה הפודקאסט שלנו אנחנו מדברים. אז קודם כל תני לנו רקע קצר, ומשם נצלול. בכיף גדול. אז נכון, אני דוקטור טליה בן יעקב, אני מתעסקת בקבלה. אני מתעסקת בעולם האלוקות, אני מתעסקת בנשמה, ויש לי שאלה אלייך, אביגיל, לפני שנתחיל, כשלמדת לימודי החיות, למדתם משהו על הנשמה? לא. לא נגעתם באנרגיה הזאת? נוגעים בקטע של הפסיכולוגיה, את יודעת. לא, עזבי את פסיכולוגיה. האם, הרי אנחנו יודעים שיש גוף שנוצר, יש לידה, עד המוות, נגיד 120 שנים, פתאום גוף הופך לגופה. מה היה באמצע? לא נגענו בזה, את יודעת, את עושה לי צמרמורת, כשאת מדברת איתי על זה, משום שהיו הרבה אירועים בחיים המקצועיים שלי, שהבנתי שזה לא גוף לבד, שיש שם דברים נוספים. אבל אני לא... ספרי לי מקרה כזה, שפתאום את מרגישה שוואלה, האיברים, הלב הוא לב, הקיבה היא קיבה, ריאות הם ריאות, אבל יש משהו אחר נוסף לזה, שכבה נוספת שאנחנו לא מדברים עליה. תראי, אני גיליתי הרבה מאוד פעמים, בעיקר כשעבדתי במחלקה הגניקו-אונקולוגית נשים חולות בסרטן, וגם במחלקה האונקולוגית לילדים. ראיתי את הפערים של ההתמודדות עם המחלה, שלכאורה אותו איבר ניזוק, אבל משהו בהתמודדות מול אותה מחלה היה שונה. שונה לגמרי, כן. גם ראיתי אותם, שתי נשים, שתיהן לדוגמה עם סרטן שחלות, את ההתמודדות השונה, את השרידות השונה בין אנשים, שלא היה לה הסבר מדעי. אם זה stage 4, ovarian carcinoma, אז צריכות בעצם, על פי הפרוגנוזה שלהם, למות פחות או יותר באותו זמן. פרק זמן, וראיתי כן. נשים שמאבק שונה, שאיבה של כוחות ממקורות שונים, שאני כאדם לא יכולתי לראות אותם. ואיך לא? הסברת את זה לעצמך? תראי, באיזשהו שלב הסברתי את זה לעצמי אני בן אדם מאמין. אתה לא יכול שלא לראות מאבקים שונים, אתה לא יכול לראות בעולם הרפואה ניסים רפואיים, ולא לקשר את זה למשהו שהוא הרבה יותר גדול ורחב, מווריד כזה, או שריר כזה, או אמירות מדעיות. ונדמה לי שאו אפלטון או אריסטו אמרו את זה, once נגמר המקום של המדע, ואתה לא יכול להסביר יותר, נכנסת האלוהות פנימה. יפה, מקסים. האמת היא, ששאלתי את עצמי את השאלה הזאת. רופאים לומדים 7 שנים רפואה, עושים סטאז'. אנחנו מדברים על אנרגיה עצומה, שנמצאת בגוף האדם, שמפעיל את הלב הזה, את כל המערכות האלה. האם מערכת הלימודים של הרופאים נותנת על זה את הדעת לפעמים? אולי יש איזו אנרגיה מטורפת
מעל לכל זה צריך אולי ללמוד דווקא אותה, להתחיל איתה כי היא המקור, ולא רק להתעסק בריפוי של האיבר הגשמי, הוא איבר גשמי, צריך לתת לו תרופות, לנתח שם, לעשות דברים. הרפואה הקונבנציונלית אדירה, מדהימה, מדהימה, לא סתם נשלחה אלינו, זה ריפוי, אבל אולי מעל הריפוי הזה, יש משהו הרבה יותר גדול? מה את חושבת? קודם כל, אני חושבת שרופאים היום מבינים את זה. היום הרפואה המודרנית, הקונבנציונלית, מבינה שיש משהו מעבר לזה, וצריך לספק לבני אדם, מעבר למה שהרפואה הקונבנציונלית מציעה. אז למה הם לא עוצרים? למה הם לא עושים חשיבה מחדש? ראו-אורגניזציה של כל המערכת, אגב, לא רק במערכת הרפואה אני מדברת, במערכת החינוך, בכל המערכות, לעשות איזושהי ראו-אורגניזציה מחדש, כיוון שיש לנו כאן מידע מטורף, קיבלנו סודות, העם הזה, העם היהודי, קיבל צופן, צופן מטורף. את מדברת על הקבלה, כן? לא, אני מדברת קודם כל על התנ"ך. אוקיי. קודם כל על התנ"ך, אחר כך אוקיי. כל מחשבת ישראל, עד לקבלה, ובקבלה זו הייתה פצצת אטום מטורפת של ידע, שנגנזה, לא ממש נגנזה, אלא היא איזוטרית, היא סודית, רק מעטים יכולים ללמוד אותה, רק מי שלמד את כל הפרדס, פשט, דרש, רמז וסוד, רק הוא יכול ללמוד אותה. למשל, אישה כמוני, אסור לה ללמוד את הקבלה, אז היה אסור. הרמב"ם בכלל דיבר על זה שאישה, מי שמלמד אישה יהדות או תורה או זה, כל המלמד היא ביתו תורה, כאילו מלמדה תפלות. ואני אומרת, אולי הגיע הזמן, שנקום ונאמר, היו תקופות, באמת שנשים עבדו בבית, ילדות עבדו בבית, ולמדו רקמה, ולמדו בישול, ולמדו אני לא יודעת מה, וגברים נלחמו, וגברים עסקו במסחר, וגברים עסקו בתורה, ואולי הגיע הזמן לבוא ולומר, שיש כאן ידע, שאסור לבלום אותו יותר. הגיע הזמן שהספרות הגנוזה שאני מדברת עליה, זו ספרות מטורפת, שמעטים מאוד מכירים אותה. כן, אבל אני בכוונה ברשותך רוצה לקחת אותך למקום, אנחנו מדברות על משהו מאוד מאוד כללי, ושואלות את עצמנו את שאלת, מדוע עולם הרפואה, לא נכון. שאלות פילוסופיות וזה, נכון. אבל אני רוצה שבכל זאת תביא משהו, שהוא פרקטי לקהל שלנו, שרוצה להקשיב לנו. ואני רוצה שתגידי לי, לדוגמה, אם יש מהות לכאב, את אומרת, מהות הכאב, המחלה ומשמעותה, היא מעבר לאיבר חולה, מה זה כאב מבחינת הדרך שבה את רואה? אז אני אגיד לך מה. קודם כל, אני באיזשהו שלב בחיים שלי, אני למדתי הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד ספרות קבלית, למדתי ספרות פסיכולוגית, התעסקתי גם בכל מיני מחקרים, לבד, לימודי הקבלה למדתי באוניברסיטה, עשיתי את הדוקטורט שלי באוניברסיטה, גם לימודי פסיכולוגיה למדתי די הרבה, אבל התעסקתי כל הזמן במחקרים, בלמידה אוטודידקטית, ובאחד הימים החלטתי לכתוב על הכאב, כתבתי את הספר הזה, המעיין החתום, בואו נתייחס קודם כל למילים, מה זה המעיין החתום? מאיפה זה לקוח? אני לקחתי את הפסוק הזה משיר השירים, אני רוצה אולי להקריא את הפסוק מהתנ"ך, דקה אחת תתני לי רק למצוא את זה. בבקשה. סימנתי את זה. שימי לב למילים. גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום, אבל קודם כל נסביר מה זה, לפני שנתחיל להתעסק בכאב. גן נעול זה גן שיש בו בטח עצים, ופרחים, ופירות, אבל הוא נעול. אין גישה אליו. אין גישה אליו. מעיין חתום, זה מעיין נובע, זורם בין הנקיקים, בכל מיני דרכים, מוצא לו את הפיתולים שלו, אבל גם הוא חתום, סגור. גן נעול אחותי קלה, ומי זאת אותה אחות? אחותי קלה. אחותי קלה לפי הפרשנות זה כנסת ישראל, אחותי קלה יכולה להיות אותה ראיה שמדברים עליה בשיר השירים, אחותי קלה לתפיסתי, זאת הנשמה. גן נעול, זה אנחנו לא כל כך יודעים מה זה. מה זה הנשמה שבתוכנו? לא מתעסקים בזה. זה באמת לא ידוע, והגוף מרגיש כאב.
אולי יש קשר בין הנשמה שבתוכנו, שמחיה אותנו, אותה אנרגיה מדהימה שבתוכנו, שקיבלנו מהאלוקות, והיא באה ומדברת איתנו באמצעות הכאב. אולי כל איבר ואיבר, נניח, הברך כואבת לי היום, אותה ברך באה לומר לי משהו שהנשמה בעצם רוצה לומר לי, ואני לא עוצרת וממשיכה כאילו כלום. אני רוצה לקחת מהדוגמה שלך משהו שאני חושבת, תקני אותי אם אני טועה, כמובן, הרבה מאוד פעמים כשמשהו רובץ עלינו, איזושהי תחושת עצבות, שאנחנו לא יודעים לבטא אותה, אנחנו מרגישים ומשתמשים במושג גרון חנוק. התחושה הזאת שיש גוש שעומד לנו פה, שאנחנו לא יכולים לא להקיב ולא לבלוע, שהוא עומד וחונק, אנחנו מרגישים את הדמעות מציפות את העיניים, ואנחנו לא יודעים לפרש את זה. ומיד כאשר אנחנו מצליחים להבין מה קרה, מתפרצות הדמעות, אותו מעיין חתום כבר מפסיק להיות חתום, לגמרי. וזורמות הדמעות החוצה. יודעת, האם זה יכול לענות לגמרי. לאמירה הזאת? למעשה, הגוש שנמצא פה, זו חסימה. הקול שלי לא נשמע, הנשמה צועקת. הקול שלי לא נשמע, תנו לי מקום. אפילו את יודעת, דיברנו הבוקר על שיעול, או גירות בגרון. יש כאן איזושהי חסימה של קול שרוצה להישמע, ואולי אנחנו בהתנהלות היומיומית, ברדיפה אחר החומר, או ברדיפה אחר היום-יום, שוכחים להתבונן פנימה, בילדה הקטנה שבתוכי, בנשמה שבתוכי, בקשר שלה אל האלוקות, לתת לה מקום. וזה הסיפור שלנו היום. אנחנו היום נתעסק בכאב. מה אומר הכאב? מה אומרת מחלה? את התעסקת במחלות כל כך הרבה שנים. 35 שנים נתת מקום, את החיים שלך נתת לה, כל הסוגיה הזאת של המחלות. וכנראה לא סתם זימנו ביני לבינך. אני מאמינה שלא סתם, אין מקרה. הכל מהקדוש ברוך הוא. ויש סיבה שאנחנו שתינו כאן. כי יש רובד שאת תביא היום, ויש רובד שאני אביא היום. ויש גם את הרובד ההוליסטי שאני לא מזלזלת בו בכלל. יש את הקונבנציונלי שהוא בסיס עצום ואדיר לריפוי. אז אני יכולה להגיד לך ולספר לך, שהעניין שלי במשהו שהוא לא קונבנציונלי ברפואה, שהיא לא קונבנציונלית, שהרבה מאוד פעמים מטפלת בסימפטומים של המחלה ולא מטפלת במקורות שלה, הייתה בהתעסקות עם הומואפתיה. הומואפתיה הרבה מאוד פעמים נותנת לכאורה איזשהם טיפולים כאלה או אחרים, שאמורים להעצים את הסימפטומים על מנת להפעיל את מה שהם קוראים לזה ה-vital force, את כוח החיות של הגוף, על מנת ליצור את הריפוי של המחלה. מי שרואה עין בעין, אני לא יודעת אם קבלית, אבל בתפיסת העולם ההוליסטית שלו, את העובדה שמחלה, אתה לא צריך לטפל בסימפטומים שלה, אם יש חום, אתה נותן אקמול, אבל אז אתה מוריד את החום, אתה לא שואל את עצמך מה מקור החום, מה הפעיל, איזה קור פנימי גרם לטמפרטורה לעלות או לרדת, איזה כאב בבטן, כאב בטן נגרם כתוצאה ממשהו יושב לי בפנים, איזשהו סוד גדול שאני צריך להוציא אותו החוצה. זה הרבה מאוד... נכון. האמת היא שהרפואה ההוליסטית, מתעסקת גם כן בקשר שבין הגוף החומרי לרגשות. אבל גם הרפואה ההוליסטית מפספסת כאן משהו. כי בעצם האדם נוצר בצלם האל. מה זה האדם נוצר בצלם האל? מה המשמעות של זה? בואי נקרא את הפסוק דקה, שנבין, אני מאוד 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 רוצה שנתחבר למקורות שלנו, כדי שנקרא את זה נכון, ונבין באמת באמת מה הכוונה, כשהמעיין החתום הזה מדבר, כי אני קוראת לזה מעיין חתום. שימי לב למילים, ויברא אלוקים את האדם בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. נשאלת השאלה, מה זה בצלם? איך הבצלם הזה מתעסק למשל במחלה? איך הבצלם הזה מתעסק במהות האלוקית? איך הבצלם הזה מתעסק במהות של האדם? איך הבצלם הזה מתעסק בחיבור שבין האדם לבוראו, מי שיצר אותו? את יודעת מה? אני אקח אותך לאיזה דוגמה, מטאפורה. קנית מכונת כביסה.
קיבלת חוברת הפעלה. יש לך מלא כפתורים. יש לך כל מיני כפתורים, הכל בפולנית. את לא מכירה את השפה. אותה חוברת בעברית, שמתורגמת לעברית, נעלמה לך. מה תעשי? נחשת, לפי הסימנים. מנחשת. מנסה לנחש זה וזה וזה, ופתאום יום אחד, את מוצאת את החוברת, ומתחילה ללכת לפי הכפתורים, לפי ההנחיות, לפי ההבהרות, ומפעילה את הכפתורים. מה יותר פשוט, הניחוש או הרצפט שקיבלת? ברור שזה הרבה יותר מדויק כאשר אני מקבלת איזה כתוב. אז אני לוקחת אותך לפה. הספר הזה נקרא תורה, נביאים, כתובים, תנ"ך. הוא ראשיתו, אנחנו קיבלנו אותו לפני 3,800 שנים. אנשים זלזלו בזה. באמת, לא כל כך העמיקו, לא כל כך התייחסו לדקויות, לרמזים, לצופן שנמצא בתוך זה. עכשיו, הסיפור של מחלה נמצא פעמיים בצורה מאוד מובהקת בתנ"ך. פעם ראשונה, אני שואלת אותך שאלה, האם יש בכלל בן אדם בתנ"ך, מתוך העדויות שיש, שלא חלה? שלא חלה. לא היה לו מחלה בכלל. יש כזה סיפור? יש כזה דבר? אני לא יודעת. או בכלל בהיסטוריה האנושית, יש כזה דבר שאדם לא חולה בכלל? אני לא חושבת. למעשה, יש עדות, לפחות לפי הפרשנות היהודית, על אדם אחד שלא חלה. מי זה היה? משה רבנו. בדיוק בסוף ספר דברים, בפרק האחרון, מופיע כאן פסוק, אני אקרא את זה, אני מאוד אוהבת לקרוא מהמקורות, כי אנחנו נאחזים במקורות, שימי לב למילים, ומשה בן 120 שנה במותו, לא קהתה עינו ולא נס לחו. את ואני יודעות, ואני לפחות יודעת, שככל שהגיל מתקדם, העיניים כבר הופכות להיות לא מה שהיה פעם, הכל לא כמו שהיה פעם, האוזניים לא כמו שהיו פעם, הלב לא כמו שהיה פעם, וכאן מדברים על אדם, שמשך 120 שנה, הלך למות, ולא קהתה עינו ולא נס לחו. כל האנרגיה הייתה בתוכו. זאת אומרת, המוות שלו היה מוות, סוג של מוות לא טבעי. ומה אומרת הפרשנות? רש"י למשל, רש"י אומר, הבן אדם הזה, משה רבנו, בגלל החיבור שלו לאלוקות, הוא היה כל כך מאוזן, אני אומרת את זה במילים שלי, הוא היה בריא, הוא לא היה חולה. ויש עוד סיפור של מחלה. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו על מחלות, והוא אומר לנו כאן, אני גם אביא את הפסוק הזה מספר שמות, דקה אחת, תרשי לי, שימי לב למילים. ויאמר, אם שמוע תשמע לקול אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו, כל המחלה אשר שמתי במצרים, לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאך. מה זה מצרים בעצם? לפני היציאה, 10 המכות, אני מניחה. מצרים זה בדיוק על מה שאנחנו מדברים. מצר, מקום צר, תודעה מצומצמת. מחלה מגיעה כשהתודעה מצומצמת, כשאתה בפחד, בסטרס, תודעה מצומצמת. אגב, הרפואה מודה ומתוודה בזה, וקושרת קשר עצום בין גוף לנפש במקרה הזה. לגמרי. כל מנגנוני הטיפול בביו-פידבק מדברות הרבה מאוד על הדבר הזה, על הקשר בין השניים. אז נכון. רגע, אנחנו חייבות להתקדם קצת. אז מה שאת אומרת לי, כן. שהקדוש ברוך הוא יצר את המחלות האלה על מנת ליצור איזון בעולם? יותר מזה, יש כאן פסוק שבפירוש אומר, שאני לא אני הרופא שלך. אני אדוני אלוהיך רופאך. אני לא אתן לך את המחלות של המצרים, של הגויים, כל המקומות של המצר, של התודעה המצומצמת. מתי? יש כאן התניה. אני לא אתן לך כאשר תשמע לקולי. ועכשיו את אומרת, אז מה? הכאב הזה, אלוקים נותן לנו כדי שמה? לא, זה לא נשמע בקולו, זה פשטני מדי, נכון. זה כנראה, זה כוונה להקשבה פנימית, למשהו יופי, שאנחנו... מעולה, זה השכבה העמוקה יותר. לא מדובר כאן בשכבה של שכר ועונש, זה לא זה. זה נמוך מדי, אני לא אוהבת את גם את השיח הזה. שכר ועונש זה
רובד מאוד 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 נמוך. מאוד נמוך. חלול. כאן מדובר בחיבור, אגב, הזוהר למשל, והקבלה, לא מתעסקים כמעט בשכר ועונש, מתעסקים בהתבוננות פנימית מאוד עמוקה של האדם, של נשמתו, של הקשר שלו עם האלוקות, של הייחוד שלו עם האלוקות. הכל אחד. שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. מה הוא אחד? אף אחד, אתה אחד. זאת אומרת, יש לך מלא איברים, לפי התורה, 613 איברים. שסה, גידים ורמח איברים. ככה מחלקים כן. אותם. יש 613 מצוות. יש קשר ביניהם? סתם זה 613 ו-613, את חושבת? לא, אני מניחה שהקשר הוא במילוי המצוות והקשר לגוף האדם. יש קשר, הקבלה באה ואומרת שכל איבר ואיבר, כל איבר ואיבר, יש לו את המצוות המיוחדות לו. למשל, התפילין. תפילין של ראש, תפילין של יד. אז רגע, את אומרת פה משהו שהוא מאוד מאוד קשה, משום שאם אני לא מהפכני. ממלא את תרי"ג המצוות שלי, כן. אחד מהאיברים שלי יצעק גוואלד. אוקיי. אני באה ואומרת, קודם כל נניח את האשמה בצד. אנחנו לא נותנים מקום לאשמה. אנחנו בני אדם, ובהיות ואנו בני אדם, אנחנו יצורים של חומר ורוח, ואנחנו מוגבלים. מוגבלים בעשייה, מוגבלים בראייה שלנו, באמת, אנחנו מוגבלים, אבל אנחנו במסע. אנחנו כל הזמן יכולים להשתפר, אנחנו כל הזמן במסע. לך לך, אומר, דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, כן. לך לך, זה לפנימיות שלך, תתבונן, תבדוק מה הנשמה אומרת לך. תשתדל, תעשה מצוות כפי יכולתך, אני לא במקום הקדוש ברוך הוא, אני לא יכולה לדבר בשמו, אני מדברת בשם עצמי, אני באה ואומרת, תעשה כמה שאתה יכול כדי לדבוק בבורא שלך, זה שברא אותך, זה שנתן לך את הרצפט הזה שנקרא צופן התנ"כי, תדבק בו ותעשה כפי יכולתך. וכל אחד, אגב, אני רוצה להגיד, כל אחד כפי יכולתו, תחשבי על מלא קדים, יש לך קד קטן, קד בינוני, קד גדול, וכל אחד יש לו יכולות אחרות. יש קד גדול שיכול להכיל את כל האנרגיה האלוקית הזאת ולעשות מצוות, ובאמת, בלי סוף, ויש את הקד הבינוני שעושה פחות, ויש את הקד הקטן, ויש את הקד המצומצם, ויש קד שלא יכול להכיל כלום. יש לנו יכולות שונות, הגוף שלנו הוא כלי ליכולות, לאנרגיה האלוקית הזאת שקיימת בתוכנו. אז הספר שלך בעצם מדבר גם על כאב, על קשר כאב, על הנשמה, אבל איך בכלל מתחילים להבין מה הנשמה אומרת? יפה. למעשה, הקבלה נותנת לנו כאן כלים לא נורמליים, בעצם מטורפים, שאף אחד לא חשב עליהם. מדברים על הקבלה בין גוף האדם, עכשיו אני מדברת על הבצלם הזה, מה זה בצלם האל? מה זה להיברא בצלם האל? גוף האדם, כפי שהוא, הראש עם החלקים שלו, הגוף עם החלקים שלו, הגרון, החיבור בין הראש לגוף, כל חלק וחלק בין האיברים מקביל לעולם הספירות. עולם הספירות זה הכלים, הפנים של האל, זה לא האלוקים עצמו, זה לא, זה האנרגיה שנשפכת מהאלוקות לאט לאט דרך 10 הספירות. זה מתחיל עם כתר חוכמה ובינה שזה הראש, במקביל לראש של האדם, המיספירה ימנית, שמאלית, קטגודית וכו' וכו'. אחר כך יש לנו את הגוף, ויש לנו חסד וגבורה, תפארת, נצח והוד, יסוד ומלכות, אלה 7 ספירות שמקבילות לגוף. כל חלק, כל איבר בגוף האדם, מקביל לאיזושהי ספירה. עכשיו, יש כאן בעצם, ההקבלה הזאת היא לא לחינם, היא סוד. אם חלילה נפגע איבר, תעצרי. תשאלי את עצמך, מה המקבילה האלוקית? מה שורש הנשמה אומרת על הכאב הזה? לאן הוא מקביל? לאיזה ספירה הוא מקביל? וברגע שתגלי, לאיזה ספירה, עדיין במבוי סתום, אוקיי, מצאתי את המקבילה שלי, אז מה? ממשיכים לשלב הבא. והשלב הבא, מה התכונות של אותה ספירה? לכל ספירה יש תכונות. ואגב, מאוד מאוד דומות ומקבילות למה שהמדע מספר על המוח, על האיברים וכו' וכו'. יש ממש הקבלה מאוד מעניינת
ושימי לב, הזוהר מצאו אותו במאה ה-13 לספירה. במאה ה-13 לספירה מגלים אותו, אנחנו מייחסים אותו כבר לרבי שמעון בר יוחאי, אלה שהאקדמיה אומרת שזה משה דה ליאון כתב אותו, והתלמידים שלו, והאנשים המאמינים מייחסים אותו לרשב"י, רבי שמעון בר יוחאי, שלא מזמן אנחנו חגגנו את ל"ג בעומר, את ההילולה שלו. ובעצם מה שאני אומרת, ברגע שאני אדע מה כל ספירה אומרת, מה התכונות שלה, אפילו מה הצבע שלה, יש להם צבעים, אנחנו נתבונן באיבר עצמו, נתבונן ונבין, קרה פה משהו, נניח, הרחם קרה לה משהו, תתבונני במלכות. אני רוצה לסכם את הפרק הזה שלנו בפודקאסט בכמה מילים כדי לחבר, כי נאמרו פה דברים מאוד מאוד גדולים שלאדם הממוצע קשה מאוד להכיל את העובדה שבעצם כל הכאבים וכל המכאובים שלנו קשורים בסופו של עניין באיזשהו מקום בהתבוננות פנימית, וככל שנעמיק את ההתבוננות הזאת ונמצא את המקורות של הכאב שלנו, כך לא נצטרך לחוות כאב גדול יותר ומחלה גדולה יותר, עלולים להתגבר כתוצאה מזה שאנחנו לא מוצאים את אני אדייק. אנחנו נמצאים במערכת מאוד גדולה של הלימה בין האדם, בין גוף לנפש, לנשמה, בין הרגש והגוף, בין האדם לאלוקיו, בין הנשמה לאלוקות, בין האדם לחברו, בין אדם לאדם, בין עם ישראל כנשמה גדולה אחת, כך אומרים רבותינו, שאנחנו כולנו נשמה אחת, אנחנו נמצאים בתוך יקום שיש בו גויים, יקום שיש עוד אנשים, ביקום הזה יש הרבה מאוד יצורים נוספים אחרים, שלכל אחד יש תפקיד. לבוא ולהגיד, בואי נתבונן ונפתור את הבעיה, זה נורא פשטני, זה לא. אנחנו מדברים כאן על מערכת מאוד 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 גדולה, שאם נעצור דקה ונתבונן, אולי, אבל רק אולי, נגיע להישגים רוחניים, נפשיים, קצת יותר עמוקים. שבצידם גם חלק מהפתרון של התחלואים. בצידם התחלואים כרמזור אדום. הכאב והמחלה כרמזור אדום. על זה נדבר בפרק הבא. נרחיב קצת יותר את שורש המילה מחלה. מה יש בה? אנחנו מתחילים במילים. אגב, השפה העברית יש בה משהו עמוק מאוד, ואנחנו נתעסק בזה בפרק הבא שלנו, ועד אז להתראות. תודה רבה. תודה רבה לך אביגיל.